יצירותיו האהובות של לוין קיפניס מתעוררות לחיים חדשים בסרטי ההנפשה המצוירים מבית אולפני אנימה בקלטת הוידאו החדשה אליעזר והגזר. לא יזוז הגזר. הילדים התאהבו מחדש ביצירותיו הקלאסיות של לוין קיפניס. המטריה הגדולה של אבא. מעשה בחובה. מעשה באפרוח שהלך לחפש אם אחרת. ואליעזר והגזר, מגיש דליק בולינית, שרה חני נחמיאס. אליעזר והגזר, קלטת וידאו חדשה. לפני הכל בשמש, צריך אולטרסאונד, תכשירי ההגנה המתקדמים בעולם. לפני הכל בשמש, צריך אולטרסאונד, של דוקטור פישר, זה בדוק אולטרסאונד. איך שנולד, מותינו, בהתחלה זה כל... שירים גדולים לקטנים, סרט אנימציה מוסיקלי לראשונה בישראל בקלטת וידאו חדשה. שירי הילדים המוכרים והגדולים ביותר, איך שיר נולד, הבובה זהבה, מדוע לובשת הזברה פיג'מה ועוד, בביצוע מיטב הזמרים, ריטה, משינה, ריקי גל, נורית גלרון, רמי קליינשטיין ועוד. שירים גדולים לקטנים, כדאי לקנות מהר לפני שהקטנים יהיו גדולים. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד, תכשירי ההגנה המתקדמים בעולם. לפני הכל בשמש צריך אולטרסאונד, של דוקטור פישר, זה בדוק אולטרסאונד. שים לי עוד קטשופ, שים עוד בצל, תן עוד וופרים הרבה בשר. שיא הטעם, כזה שיא הכיף, רק בברגר קינג אני בא לקיים. תופסים אמריקה כאן, ברגר קינג, כל מה שתבקש, איך שתבקש, כבר עליה. תופסים אמריקה כאן, ברגר קינג, עם ברגר קינג על האש. סרקל, שמפו וקונדישנר לילדים עם שמן רוזמרין לסירוק קל ולראש נקי. סרקל של דוקטור פישר, זה בדוק. היי ילדים, הכל קשקוש חוץ משוש. מי שטוב לו ושמח שמחה, מי שטוב לו ושמח שירצה, מי שטוב לו ושמח, הסכין ששוש פותח, מי שטוב לו ושמח, שוש לוקח, הכל קשקוש חוץ משוש! מי שטוב לו שישיר בקול גדול, רק את שוש! את השוש שלי אני אוהב לצלול! מי שטוב לו ושמח, הסכין ששוש פותח, מי שטוב לו ושמח, שוש לוקח!